פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת מקץ שנת תשפ"ד, נקדיש את השיעור להצלחת מיכאל בן פנינה. פרשת השבוע, פרשת מקץ, בשנה זו הפרשה הזאת איננה בימי החנוכה. ברוב השנים פרשת מקץ היא הפרשה שחלה בה שבת חנוכה. בשנה זו, כאמור, דיברנו על כך גם בשבוע שעבר, פרשה זו איננה בימי החנוכה. היום מסתיימים להם ימי חנוכה, זאת חנוכת המזבח, ביום יימשך אותו. אנחנו רוצים לדבר קצת על מעלת שגב היום של זאת חנוכה, היום האחרון של חנוכה, ובעזרת השם, בלי נדר, בסוף השיעור נעסוק גם בענייני פרשת השבוע, ככל שיספיק לנו הזמן. הימים האלה של ימי החנוכה לא מצאנו ייחודיות מסוימת ליום מסוים בימי החנוכה. כמובן, היום הראשון של חנוכה הוא חפה בכסלב, ולאחר מכן מדליקים נרות 8 ימים, אבל לא מצאת שאחד מרבותינו כותב שיש מעלה להדלקת הנר השלישי יותר מאשר הנר השני. ולא מצאת שמישהו אומר לך שיש מעלה למדלקת הנר הרביעי מאשר הנר השלישי. לא מצאת מישהו שמייחד איזה יום מיוחד כתוצאה מהדלקת הנרות. אבל בספרי הקבלה ובספרי החסידות מייחסים חשיבות עליונה ליום זאת חנוכה, היום האחרון של חנוכה. והרעיון הוא דבר ראשון, כמו שכתוב ברבותינו, הכל הולך אחר החיתום, הכל הולך אחר הסוף. אז כמו שתפילת נעילה ביום הכיפורים היא המשמעותית ביותר, אותו דבר, היום האחרון של חנוכה הוא הנועל. כמו שמצאנו גם המיוחדיות שיש לעצרת של, יום, של ימי חג הסוכות, עצרת הוא המסיים את מערך הרגלים, את מהלך חג הסוכות וכל החגים שיש בחודש תשרי, עד יש ייחודיות משלו. אז ודאי שהנר האחרון הוא החותם, אז יש בו משמעות. אבל דברים נפלאים מופיעים בדברי החסידות ובדברי הקבלה, ואני רוצה קצת לעסוק בזה עם כמה וכמה חידושים מופלגים בסייעתא דשמיא. אנחנו מברכים בכל יום ברכת יוצר אור. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. אלא זאת הברכה שאנחנו מברכים אותה בכל בוקר, והברכה הזאת מסתיימת ברוך אתה השם יוצר המאורות. לפני שאנחנו מברכים את הברכה של יוצר המאורות, אנחנו משמיעים כמה וכמה דברי שבח לקדוש ברוך הוא. כי הוא לבדו פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות, אדון הנפלאות. יש כאן 8 שבחים שמשבחים את הקדוש ברוך הוא בברכה הזאת. אומרים רבותינו בתורת הקבלה ששמונת השבחים האלה מכוונים כנגד 8 ימי החנוכה. דהיינו, היום הראשון של חנוכה מכוון כנגד פועל גבורות. היום השני של חנוכה כנגד עושה חדשות. הנר השלישי של חנוכה כנגד בעל מלחמות, אחרי זה זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות, והיום האחרון של חנוכה הוא כנגד אדון הנפלאות. אדון הנפלאות הוא היום האחרון של חנוכה, ופירושם של דברים, שביום הזה אפשר להביא גם דברים שבחינת פלא, גם דברים שהם נפלאים למעלה מההשגה שלנו, דברים שהם בחינת פלא, גם אותם אפשר להשיג ביום הזה. זה עושה הנפלאות שיש לנו כאן. ולכן, מצאו לזה רמז. מה הרמז שמצאו לזה? בכל ימי הלל שאנחנו אומרים בשבוע האחרון, כתוב, מעת השם הייתה זאת, היא נפלאת בינינו. מעת השם הייתה זאת, הכוונה לזאת חנוכה, מעת השם הייתה זאת, היא נפלאת בינינו, מכוונת כנגד אדון הנפלאות. אז גם בקשות שאנחנו מבקשים במהלך השנה, יש דברים שאתה לא מעלה בדעתך לבקש. למה? כי זה דבר שחורה משולל היגיון. אבל זה מה שכתוב כאן. ביום הזה, זאת חנוכה, אפשר לבקש גם דברים שהם מבחינת פלא. גם עושה נפלאות, גם את זה אפשר לבקש בזמנים האלה.
ולכן מעת השם הייתה זאת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את היום הזה שנקרא זאת חנוכה, היא נפלאת בינינו, אפשר להשיג ביום הזה גם דברים שהם בחינת פלא. נו, נפלא ביותר. אם כך הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על דבר נפלא שמצאתי בספר פרדס יוסף בשם ספר גם אני עוד לך. בוא נלמד את הרעיון שהוא אומר, רעיון מאוד מאוד יפה. דוד המלך במזמור שיר ליום השבת אומר דוד המלך, איש בער לא ידע וכסיל לא יבין את זאת. אומר הספר פרדס יוסף בשם ספר גם אני עוד לך. בואו ראה, אני אולי אוסיף על דבריו. יש דברים שהיצר הרע נלחם עליהם מלחמת חורמה. הוא יודע מה הכוח שיש בהם, ויודע כמה הם מפיצים אור בעולם, וכמה המצווה הזאת מהירה בעליונים, אז הוא נלחם על זה. יש מצוות שהוא פחות נלחם עליהם. ולכן אם אתה רוצה לדעת דברים שעליהם נלחם היצר הרע, בוא ניקח דוגמה אחת או שתיים, וממנה בעזרת השם נרחיב. דוגמה מספר אחת. יש לנו את העניין של תורה. היצר הרע מאוד נלחם נגד לימוד תורה. כל אחד שבא ללמוד, זה מלחמה אישית שיש לו, לבוא להשתתף בשיעור תורה. כל אחד יודע את זה, שלדברים של חסד הוא פחות מתנכל, ולדברים של תורה הוא יותר מתנכל. למה? כי הגמרא אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורה תבלין, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. אז למעלה, אם התורה היא התבלין כנגד היצר הרע, אז הוא לא רוצה, אתה מחסן התחמושת שפועל נגד היצר הרע, זה עניין התורה. אז על מה הוא נלחם? לבטל אותך מתורה, שלא תעסוק בתורה, בזה עיקר המלחמה שלו. נפלא. יש דבר שכולנו מכירים. אברהם אבינו הולך לעקידה. אברהם אבינו הולך לעקידה, אתה רואה כמה חסמים עשה לו השטן. אברהם אבינו התנסה בעשרה ניסיונות, שהקדוש ברוך אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך, מולדתך, מתביך, ניסיון ראשון בלך לך. ניסיון ראשון בלך לך, לא מצאנו שהשטן עשה לו חסמים להגיע לארץ ישראל, ועשה לו נהרות, ועשה לו הרים, ועשה לו בקעות. הוא בא לארץ ישראל. ניסיון מספר שתיים, כל הניסיונות שאברהם אבינו, לא מצאנו חסימות של היצר הרע. איפה מצאנו חסימות של היצר הרע? בדרך לעקידה. אברהם אבינו הולך לעקידה, מה אתה רואה? שהוא הולך ועושה לו נהר, והמים מגיעים לאברהם אבינו עד הגרון. מגיע עד הגרון והוא שואל, אושייני כי באו מים עד נפש. הוא מנסה בכל דרך אפשרית לעשות ולבלום את זה. הוא בא ליצחק אבינו ואומר, אתה יודע? הוא אומר, אתה יודע מי הולך להישחט? הוא אומר, לאיפה אתם הולכים? הוא אומר, אבא הולך להקריב שה. הוא אומר לו, הנה האש והעצים, מה יהיה השה לעולה? איפה, על מה אתה מדבר? איזה שה? הוא אומר לה, שטן, אתה יודע מי? השה, אתה השה. יפה מאוד. פירוש דבר, עד אז הוא לא ידע. אז מה הוא מפיל אותו? שיהיו השה. מה הוא אומר לו? אם אני השה, אני הכל בסדר גמור. אומרים חז"ל במדרש, אחרי שהוא כבר אמר שהוא מוכן, הוא מוכן ללכת לעקדה והכל בסדר גמור. אמר לו השטן, אתה יודע? כל אותם פרגזיות שעשתי ממך, אתה היית בן יחיד. בן יחיד לאמא, אמא קונה לו סוודרים, ואמא עושה לו בן יחיד, זה לא אחד מעשרה ילדים. בן יחיד מקבל שירות VIP. כל המתנות שאמא קנתה לך, היית בן יחיד, אתה מת, שוחטים אותך, את כל המתנות לוקח אח שלך, קוראים לו ישמעאל, הוא לוקח. מה הוא עשה? אומר הרב יחזקאל לוינשטיין, מכאן אתה רואה שהוא הדליק אצלו את מידת הקינה. למה? כמו שמצאנו בשעה שיוצאים למלחמה, עומד שם משוח מלחמה ואומר, מי האיש הירא ורך הלבב וילך וישוב? מי האיש אשר בנה בית ולא חנכו, ילך וישוב לביתו. למה? פן ימות במלחמה. זה לא מספיק, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחנכנו. אומר, אם יש מישהו אחר אז הוא לא ילך. אם הוא מת, הוא בסדר, הוא רגיל, למות, הולכים למלחמה. רחמנא ליצלן, יש סיכוי למות. אבל באיש אחר, בזה אולי תעצור אותו. בא השטן ופעל באותו טכניקה. אמר, תשמע, כל המתנות שיש לך, הכל הולך לאח שלך. ואמר לו, הוא אומר לו, אף על פי כן. פירוש הדבר, הוא ניסה בכל דרך אפשרית לחסום את העניין הזה של העקידה. נו, עד כדי כך זה הגיע. למה? כיוון שהוא ידע שהזכות הזאת של העקידה, אנחנו נאכל בזכותה, לעצם היום הזה. כמו שנאמר בתורה, ויקח את האש ואת המאכלת, שואלים חז"ל, מה זה מאכלת? אומר חז"ל, זה סכין. ולמה נקרא שמה מאכלת? שאנו אוכלים בזכותה עד היום הזה. פירוש הדבר, הכוח הזה של מאכלת זה כוח שאנחנו אוכלים בזכות שלה עד עצם היום הזה. מגיע שופר, אתם יודעים כמה בעיות יש בשופר עד שתוקעים בשופר. לפעמים בעל תוקע מנוסה, שכבר תוקע עשרות שנים,
בא לתקוע בראש השנה, ולא הולך, לא הולך. מנסה פור פעם, מנסה לתקוע, לא הולך. מה קרה? פשוט מאוד. השטן נכנס בתוכו, לא נותן לו לתקוע. וחז"ל אומרים, כל שנה שאין תוקעים לה בתחילתה, מראים לה בסופה. אם אתה לא תוקע בתחילת השנה, ולא בגלל שזה חל בשבת, אומר תוספות, אלא סתם, התקלה, לא יצא קול, נשבר השופר, צרות גדולות יש בסוף השנה. למה? השטן מנסה בכל דרך אפשרית למנוע את העניין הזה של תקיעת שופר, כי הוא יודע מה הכוח שיש. אותו דבר, גם השטן מנסה לפגוע בכהן הגדול, שנכנס בכנאי ולפנים ביום הכיפורים, הוא עושה כל דרך אפשרית לטמא את הכהן הגדול. כל הדברים האלה, כי הוא מבין מה הכוח שטמון כאן, אז הוא פועל לעבודות, עושה דברים כדי למנוע את המצווה הזאת. אם ככה, נוכל להבין דבר נפלא. אתה, יש דברים שאתה יודע מראש, שהוא ינסה למנוע. ראש השנה שופר, הוא ינסה למנוע. ולכן מכינים מיד 3-4 שופרות, אם זה לא ילך, הוא ילך, אם זה לא ילך, הוא ילך. אתה מנסה לראות כדי שלא יהיה חס וחלילה בעיה בשופר. יום כיפור, הוא יודע מה הכוח של יום כיפור, יום מחילת עוונות, אבל הוא לא עובד ביום הזה. ביום היחידי שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לו לעבוד, משחרר אותו לחל"ת, זה יום הכיפורים. לכן הוא אומר, הוא לא עובד ביום כיפור, אבל פי שהוא יודע מה הכוח, הקדוש ברוך אומר לו, ביום הזה אתה לא עובד. עד כאן הדברים שיש לנו. בא הספר הזה, פרדס יוסף, ואומר רעיון מאוד יפה. דע לך, שהיום הזה הבא, היום שבו אנחנו נמצאים, זאת חנוכה, המעלה שלו, אין לך השגה בכלל המעלה של זאת חנוכה. למה? אומר פשוט מאוד. כי היום הזה נמצא תחת הרדאר של היצר הרע. יש דברים שנמצא מול הרדאר, אתה נמצא מולו ואתה נלחם מולו. יש דברים שהם תחת הרדאר. אתה לא תראה שום דבר כתוב בהלכה במשנה ברורה, משהו על זאת חנוכה. זה נמצא מלמטה, זה נמצא בתורת הקבלה, זה נמצא בתורת החסידות, זה נמצא אצל הארי הקדוש. אלה דברים שלא נמצאים מעל הרדאר. השופר נמצא ביום השביעי, יום תרועה יהיה לכם. אתה יודע זה נמצא. יום הכיפורים, והניתם את תפשותיכם, אתה יודע איפה נמצא. כל דבר, אתה יודע איפה נמצא. זה דבר שנמצא תחת הרדאר. אומר הספר הזה, אומר דבר יפה מאוד. היצר הרע, אחד השמות שיש לו, הוא נקרא בשם כסיל. אחד השמות שיש לו נקרא בשם כסיל. מלך, זקן וכסיל. אומר למה, מי זה מלך, זקן וכסיל? זה היצר הרע. ולמה נקרא כסיל? אומרים חז"ל, כי הוא מולך על הכסילים, הוא שולט עליהם, על כל השקילים, הוא מפיל אותם פעם, הם חושבים שהם יעמדו, ועוד פעם מפיל אותם. חושבים שיעמדו, ועוד פעם מפיל אותם. אז הוא מולך על כסילים. אומר הפסוק, אומר דוד המלך, ישבר לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. כסיל לא יבין מה מונח בזאת חנוכה. למה? כי היצר הרע לא יודע את הסוד של חנוכה, כי הסוד הזה נמצא בתורת הקבלה, ולכן הוא לא מתעסק עם זאת חנוכה. הוא נותן לנו לעשות את העבודה, כי הוא לא יודע את הסודות הטמונים בחג הזה, לכן הוא נותן לעגלה לעבור, כי הוא לא יודע מה אתה עושה. ולכן כשהקדוש ברוך הוא רוצה להעביר דברים, שהשטן לא יתלבש על זה, אז הוא עושה דברים בהקלטון, כמו שמצאנו רות ובועז, וכמו שמצאנו אצל יהודה ותמר, רוצים להעביר דברים, אז מסתירים את זה מעיני השטן. זאת חנוכה, מעלתו כל כך גדולה, שכסיל לא יבין את זאת. הוא אומר, מה קרה? מה ההבדל בין הנר השמיני לנר השני? אותו דבר, אז מה קרה? אז מחר אתה קורא בתורה, זאת חנוכת המזבח, ביום יימשך אותו, אתה קורא ביום זאת חנוכה, וזה נקרא בשם זאת חנוכה, זה השם שלו, אבל מה הדרמות שישנם שם מסביב? זאת השאלה שמדבר עליה בהרחבה גדולה, הספר הזה, פרדס יוסף. אם ככה אני רוצה לומר לכם הלכה, הלכה שלא נפסקה בשולחן ערוך, אבל ישנה הלכה. שלושה פוסקים מביאים אותה, המהריל, הבח ואבודרהם. שלושה פוסקי הלכה מביאים. אני אגיד לכם את ההלכה. זאת חנוכה, עושים אותו יום טוב, וביטול מלאכה. יום טוב וביטול מלאכה. בעזרת השם, יום זאת חנוכה, יום טוב וביטול מלאכה. לא מופיע בשולחן ערוך. לא ברמו, אבל הבאתי לכם שלושה פוסקים. גם בח, גם מהריל, גם אבודרהם. גם לאשכנזים, גם לספרדים. יום טוב הוא ביטול מלאכה. טוב, גם אם אנחנו לא פוסקים את זה, אבל שנדע שיש דבר כזה, שנדע שיש שלושה שיטות של מפרשים, של פוסקי הלכה, שאומרים לך שמחר הוא יום טוב, וביום טוב הזה לא עושים מלאכה. מה מונח כאן? מה הסוד הטמון כאן? אז בואו נלמד ברשותכם בצוותא קטע מתוך ספר שנקרא הלקח והליבוב. הספר הלקח והליבוב, בואו נלמד אותו בעזרת השם,
ונראה דבר יפה מאוד. הוא מביא בשם האדמור מבלז, אני חושב שהכוונה לרב, לשר שלום מבלז, האדמור הראשון לבית בלז, אני חושב שמשם זה לקוח. מה הוא אומר? הוא כותב שנהגו לומר, ביום האחרון של חנוכה, לאחר הדלקת הנרות, נהגו לומר מזמור לתודה. מזמור לתודה, כמו שאומרים שבע פעמים ויהי נועם, כמו שאומרים מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, רננו צדיקים בהשם, כל אחד במזמורים שהוא נוהג לומר, יש אנשים שאומרים שבע פעמים יושב בסתר עליון, כל אחד והשיטות שלו והמזמורים שלו. אומר האדמור מבלז, ביום זאת חנוכה נהגו לומר מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ. זה מה שאנחנו רגילים לומר בכל בוקר, לאחר ברוך שאמר. זה מה שנהגו לומר. שואל הספר הזה, הלקח והליבוב, הוא אומר, מה פתאום? על מה ולמה נוהגים לומר מזמור לתודה? הוא אומר תשובה נהדרת, ונראה את התשובה שלו, היא באמת יסוד נפלא לעבודת היום. רבותיי, במגילת תענית, בפרק ט' כתוב, שכשנכנסו היוונים לתוך ההיכל, לא רק שהם טימאו את כל השמנים, הם גם טימאו את כל מה שהיה בתוך ההיכל. החתם סופר כותב שהם גם קשקשו כתובות גרפיטי בהיכל. עשו כתובות, כל מיני ציורים בתוך ההיכל. בתוך ההיכל ציירו, היוונים ציירו בתוך ההיכל, כך כותב החתם סופר. חוץ מזה, הם גם שברו את המזבח. הם פירקו את המזבח ושברו אותו. אז למעלה לא היה מקום להקריב קורבנות. הזכרנו בשבוע שעבר שאחד הדברים שהם מנעו זה הקרבת קורבן התמיד. אז מה הם עשו? הם פשוט מאוד שברו את המזבח. לבנות את המזבח מחדש, מי שיודע, צריך להביא חלוקי נחל, זה דבר שלוקח זמן. אז אומר ביום הראשון, שכבר היוונים עזבו את ההיכל ומצאו כבר פח שמן בחותמו של כהן גדול, היה להדליק כמנורה, אי אפשר היה להזיק במנורה. למה אי אפשר? כי המנורה הייתה טמאה. אז במה הדליקו? אומרים חז"ל, או בשיפודים של עץ, או בשיפודים של ברזל שלא מקבל טומאה. חז"ל, בגמרא בעבודת זורה, לא ניכנס כרגע. שיפודים של עץ, איך זה עמד שם, וצריך להיות מצב שלא מקבל טומאה, לא ניכנס כרגע לכל החשבונות, זה לא הסוגיה שלנו. במה הדליקו? לא הדליקו במנורה. במה הדליקו? בשיפודים של עץ שלא מקבל טומאה. מי הדליק? הכהנים הדליקו. איך יכול להיות שהכהנים הדליקו? הכהנים לא היו טמאים? כולם היו טמאים מתים, נכנסו למלחמה עם היוונים, הרגו את היוונים, לא? אם הרגו יוונים, אז הרגת אותם, יכול להיות שהיה שם גם מתייבלים שהרגת אותם. אם הרגת מתייבלים שנלחמו כנגדך, הרגת אותה, אתה נטמא. אם אתה נטמא, מה אתה עושה עם הטומאה? צריכים הזעה של שלישי ושביעי, אפר פרה אדומה, כדי לתאר אותך. אומר הרב זוננפלד, הכהנים לא נטמאו במלחמה. לא נטמאו במלחמת היוונים, הכהנים לא נטמאו. מה אתה אומר את זה כל יום? מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, טמאים ביד טהורים. אז הם היו טהורים. אם הם היו טהורים, אז פירוש דבר שהם לא נטמאו. איך הם לא נטמאו? אומר רבי שמעון חיים וולנפלד, מסיבה פשוטה מאוד. כיוון שכמו שמצאת אצל פנחס, מה היה אצל פנחס? הוא לקח רומח והרג את זמרי בן סלו וקוסבי בצור, הוא הרג אותם. אבל מה? הוא נעץ בהם את החרב, ברגע שהוא נעץ את החרב הם לא מתו. אלא מה? הם היו על הרומח והיו מפרפרים. רק אחרי שהוא השליך אותם, אז הם מתו. אומר הרב זוננפלד, אותו דבר היה גם כשהרגו הכהנים, הרגו את היוונים והמתייוונים, היה אותו דבר, הם לא נטמאו. לכן נאמר, מסרת טמאים ביד טהורים, כי הכהנים נשארו טהורים. אם ככה, אבל היהודים שהיו באותו דור כן נטמאו, אם היהודים שהיו באותו דור נטמאו, הם היו צריכים להתאר. כמה זמן נטהרים? אז צריך הזעה של שלישי ושביעי. אז מתי היה היום שבו היה אפשר להתאר? מתי זה היה? ביום השמיני של חנוכה, אז הם נטהרו. והדברים מפורשים במגילת תענית, בפרק ט', אני מקריא לכם. ומה ראו לעשות חנוכה 8 ימים, אלא בימי יוון נכנסו בית חשמונאי להיכל, ובנו את המזבח, וסדו בסיד, ותקנו בו כלי שרת, והיו מתעסקים בו 8 ימים. אז מתי זה נגמר? ביום השמיני. אם ככה אומר האדמו"ר מבלז, ברגע שנחנך המשכן, המזבח, היה אפשר להקריב קורבנות. איזה קורבנות הביאו עד היום הראשון? איזה קורבנות? כל אחד הביא קורבן תודה. תודה רבה לקדוש ברוך הוא שהוא ניצל מהמוות, היה מלחמה והוא יצא בשלום מהמלחמה הזאת, וברוך השם הצליח להרוג ביוונים, הוא בא להביא קורבן תודה לקדוש ברוך הוא. כתוב בגמרא,
במסכת פסחים, תחילת פרק רביעי, שאדם שמביא קורבן, אותו יום, יום טוב שלו. אחד שמביא קורבן, אותו יום של הבאת הקורבן, זה יום טוב שלו, זה חג. זה חג שלו, ואסור בעשיית מלאכה. אם ככה, אומר אדמו"ר מבעלז, היות וכל האנשים שניצלו מהמלחמה של היוונים, כולם הביאו ביום השמיני קורבן תודה, ואותו יום היה יום טוב אצל כולם, והיה יום טוב, אז לא עשו מלאכה. לכן תקנו לומר בהדלקת הנר של הנר השמיני, מזמור לתודה, כי כולם הביאו קורבן תודה באותו יום, וחוץ מזה גם פסק הבח, ופסק המעריל, ופסק רבי דוד אבודרהם, שהיום הזה עשו בעשיית מלאכה. למה עשו? זכר למה שהיה אז, שהביאו כל כך הרבה אנשים, הביאו קורבנות תודה, ואמרו תודה רבה לקדוש ברוך הוא, זכר לזה, אנחנו עכשיו עושים השבתת מלאכה ויום טוב, זכר לעניין ההוא. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו באופן נפלא. יוצא שהעניין הזה של הקרבת קורבנות תודה, זה חלק מהעניין של זאת חנוכה. על פי זה גם דורשים המפרשים, דבר נפלא. אנחנו אומרים בימי הלל, אנחנו אומרים לך, אסבח, זבח תודה. מה הראשי תיבות של אסבח, זבח תודה? הראשי תיבות של זה, זה זאת. אסבח, זבח תודה, ראשי תיבות זאת. זאת חנוכה, אסבח, זבח תודה. בזאת חנוכה הביאו כולם קורבן תודה, להודות הקדוש ברוך הוא. אז הכל היה קורבן תודה. ואם עברו קורבן תודה, היה אסור בעשיית מלאכה. לכן אומר האדמו"ר מבעלז, נוהגים לומר, מזמור לתודה לאחר ההדלקה. טוב, אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא, רעיון נפלא. אם ככה, בוא נלך עוד שלב אחד, מה יש לנו בזאת חנוכה. בא הספר שמן ראש, ואומר תשובה יפהפייה, אומר בוא ותראה. כתוב בחז"ל הקדושים, והבאנו את זה כבר כמה פעמים בחג הסוכות, שכשהקדוש ברוך הוא מחה לעם ישראל על חטא העגל ביום הכיפורים, שירד משה רבינו מן ההר, הוא בישר לעם ישראל שהקדוש ברוך הוא מוחה להם על חטא העגל, ומוכן להחזיר בחזרה את השראת השכינה לבית המקדש המשכן, וציווה אותם לעשות משכן, ומביא שם רשימה של תרומות, פרשת תרומה, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת, חלת וארגמן וכולי, כל הפריטים שמופיעים שם, י' ג' או ט' ו', שני גרסאות בדברי רבותינו, ועם תרומות למלאכת המשכן. יפה מאוד. מתי אמר להם את זה משה רבינו? משה רבינו כינס את כולם למחרת יום הכיפורים. ויקל משה את כל הדעת בני ישראל, אומר רש"י, למחרת יום הכיפורים היה. אז מתי משה רבינו כינס אותם? לאחר יום הכיפורים. ויוד ומשה רבינו כינס אותם, לאחר יום הכיפורים, י' א' בחודש תשרי, אמר להם משה, רבותיי, קדוש ברוך הוא מוכן להחזיר את שכינתו בעם ישראל, ענני הכבוד הסתלקו ביום 17 בתמוד, ביום שאהרון עשה את העגל, הסתלקו ענני הכבוד. אמר להם משה רבינו, הקדוש ברוך הוא מוכן להחזיר את ענני הכבוד, בקשה לבנות משכן. כל אחד הביא תרומות, כל אחד רצה לזרז את החזרת השכינה בעם ישראל. הביאו תרומות מתי? אומר המדרש, יומיים הביאו תרומות למלאכת המשכן. שנאמר, הם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר, בשני בקרים. י"ב י"ג הביאו תרומות, י"ד אסף אותם משה רבינו ואמר להם לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן. והמלאכה הייתה דיים ויותר. יש מספיק לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן. המלאכה הייתה דיים ויותר. אם אלה הדברים, ביום י"ד מעבירים כל מהמחנה לא להביא יותר תרומות. וביום ט"ו, אומר הגאון מווילנה, מסר משה רבינו לעושי המלאכה לעסוק במלאכת המשכן. ובאותו יום שהתחילו לעסוק במלאכת המשכן, חזרו ענני הכבוד. באיזה יום חזרו ענני הכבוד? ט"ו בחודש תשרי. אומר הגאון מווילנה, היות וענני הכבוד חזרו, לכן אנחנו יושבים בסוכה ביום ט"ו בחודש תשרי. כי אם אתה אומר זכר למה? לענני הכבוד. ענני הכבוד, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא אותם מארץ מצרים. זה היה בניסן, באייר, בסיוון, בתמוז, באב. אז מה פתאום הסבשת בתאריך הזה? אז יש דבר שכותב הטור, אבל הפי הגאון מווילנה, יש לנו כאן פשט יוצא מן הכלל. אומר הגאון מווילנה, היות וענני הכבוד הראשונים הסתלקו, וחזרו בחזרה ביום ט"ו בחודש תשרי, אז באופן אוטומטי, באותם ימים, חזרו ענני הכבוד, יושבים בסוכה בזמן הזה, כך אומר הגאון מווילנה. רבותיי, עם ישראל עבד בצורה נפלאה ומהירה מאין כמותה. אין מכשירי לייזר, אין מסורים חשמליים, אנשים עושים עבודת כפיים מפרכת, ויוצרים משכן בתוך 70 יום. מט"ו בחודש תשרי עד כ"ה בחודש כסלו, הסתיים המשכן. המשכן נגמר ב-70 ימים.
70 ימים נגמר המשכן. ביום חפה בחודש כסלב עמד המשכן על תילו. שאל משה רבינו את הקדוש ברוך הוא, אפשר להתחיל להפעיל אותו? אמר לו, לא, לא, לא. בבקשה, שים אותו בארגזים עד החודש שבו נולד יצחק אבינו. מתי נולד יצחק אבינו? בפסח. בבקשה, חנוכת המשכן תהיה בראש חודש ניסן. אז הכל היה מונח בארגזים. אומרים חז"ל, בא חודש כסלב לפני הקדוש ברוך הוא, אמר ריבונו של עולם, לא הבנתי. אילו היית מרשה, היינו עכשיו עושים משכן. אם היינו עושים משכן, היה עכשיו חנוכת המשכן שלך. למה אתה לא נותן לעשות את זה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לחנוך את זה בחודש של יצחק אבינו. אמר לו, חודש כסלב, לכן אני אסבול. עשו כולם במהירות כדי שיהיה מוכן. אז למה זה לא מוכן? תן את האפשרות, נקים את המשכן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא. את המשכן נחנוך מתי? בחודש ניסן. אבל אני אפצה אותך. מה אני אפצה אותך? חנוכת בית חשמונאי, חפה בחודש כסלב, היום שבו היה המשכן מוכן, נתן לו מתנה, חנוכה, קיבלנו חנוכה. אומר הספר שמן ראש, רעיון יפה מאוד. אם קיבלנו חנוכה אז, הוא אומר, בוא תראה, אילו היה באמת, נבנה המשכן באותו יום, היה בהתחלה שבעת ימי המילואים. משה רבינו מרכיב ומפרק, מרכיב ומפרק, שבעת ימי המילואים שמשה רבינו עבד. ממתי התחילו לעבוד בני אהרון? ממתי אהרון ובניו עבדו? והיא ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו. מתי הוא קרא? רק ביום השמיני. מתי זה היום השמיני? אומר רש"י, זה ראש חודש ניסן. אם ככה יוצא ששבעה ימים היה פירוק והרכבה. מתי היום שהתחילה עבודה? מתי זה היום? ראש חודש ניסן. אומר אותו דבר גם כאן, שבעה ימים של חנוכה, אלה ימים רגילים. היום שבו נחשב בחינת חנוכת המשכן, מתי זה? היום השמיני. זה המעלה של זאת חנוכה. הייתה בו שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. אז לכן היום הזה הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא. לכן היום הזה, שהוא בעצם ההמשך של יום חנוכת המשכן, כי בעצם המשכן היה אמור להיחנך, היום זאת חנוכה, הוא היום הכי שמח שיש לנו מכל ימי החנוכה. זה מה שכתוב כאן בסייעתא דשמיא. לאחר הדברים האלה, בוא נלך עוד נקודה אחת. בא הספר הלקח והליבוב, ואומר דבר מדילי, מעצמו. אומר, אמא שכותב האדמו"ר מבעל זכותו תגן עלינו. שמה? שאומרים מזמור לתודה. למה? כי כולם הביאו קורבנות תודה ביום השמיני. אומר, בוא נקרא קטע אחד מתוך מזמור לתודה. מה כתוב? הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. מה זה הוא עשנו ולא אנחנו? אז מי שיודע, יש קרי וכתיב. הקרי הוא לא בוו, הכתיב הוא למד א', כתוב למד א' בפסוק ואנחנו אומרים אותו למד וו. אנחנו לא כל כך שומעים אם יש שם למד א' או למד וו, אבל אמר לי אחד תימני, שהם קוראים מאוד בדקדוק, הוא אמר שזה כתוב למד וו בתורה, הוא עושה את הלמד ארוך. לא, ככה הוא עושה את זה ארוך, שידעו שזה נגמר בוו. כשזה לא באלף, לא! כמו שהתימנים יודעים להגיד לא. לא! בקצר, סוגרים את זה על רגע אחד, לא נותנים לזה להיות ארוך. הוא אומר שעושים לא, אז זה לא יותר ארוך. יפה מאוד. כתוב לא, אבל הקריאו לא ארוך. לא אנחנו. בא אספת אמת, במאמרי חודש אלול, לא כאן, מאמרי חודש אלול, כותב אספת אמת. לא, כתוב את ה... איך כתוב? למד א'. איך קוראים אותו? למד ו'. אם תחבר למד א' למד ו', יצא לך אלול. למד א' למד ו' אלול. ממה זה בא לומר? אמר האדמו"ר, השפת אמת, רעיון נפלא. ככל שאתה לא אנחנו, שאתה לא מחזיק מעצמך, כך אתה יותר לא אנחנו. ככל שאתה לא אנחנו, אתה לא מחזיק מעצמך, אני שום דבר. אם אתה שום דבר, אז הקדוש ברוך הוא נמצא. אבל אם אתה חושב שאתה משהו, אז לא אנחנו, אז אתה לא עם הקדוש ברוך הוא. ככל שאתה מחובר פחות לעצמך ויותר מחובר לקדוש ברוך הוא, כשאתה לא אנחנו, אז אתה לא אנחנו, אז אתה לקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שאומר השפת אמת על הדרך, נכנסנו גם לאלו לכמה דקות. טוב רבותיי, בא הספר הזה, הלקח והליבור, ואומר דבר נפלא, כתוב למד א', אנחנו קוראים אותו למד ו'. מה זה קשור לחנוכה? אומר פשוט מאוד, בזאת חנוכה מדליקים 36 נרות, זה היום האחרון של חנוכה. כמה נרות הדלקת בחנוכה חוץ מהשמש? 36. שרפים עומדים ממעל? לא, 36. אז זה מה שאומר, לא אנחנו.
הדלקנו 36 נרות לכבודו של הקדוש ברוך הוא. אבל הוא אומר, אדם צריך לדעת שזה לא שהוא הקריא והוא עשה. לא אנחנו, זה לא קשור אליך. רק תדע שאתה הקרבת, אז ההקרבה הזאת שייכת אליך. אז זה היסוד הזה שלא אנחנו, כך הוא מביא רעיון נפלא ביותר. טוב, לאחר ההקדמה הנפלאה הזאת, בוא נלך בעזרת השם לומר דבר נפלא. אני רוצה לומר יסוד, והיסוד שנאמר אותו בעזרת השם, הוא מופיע בדברי הגאון מבילנה, אבל לקחו את זה אחרים ובנו מזה יסוד מאוד מאוד מעניין. הגאון מבילנה לא כותב את זה, הוא רק כותב יסוד, אבל מזה הלכו והביאו כמה רעיונות מאוד יפים, ואני חושב שהם צודקים, אלה שמביאים את הרעיון הזה, ואפילו אפשר להוסיף להם כמה וכמה סנסנים על הדרך. הגאון מבילנה כותב ששש, שמונת ימי החנוכה, אומרים הלל שלם, זה בא כתשלום על שמונה ימים שלא אומרים הלל שלם. שישה מתוכם אומרים רק חצי הלל, ושניים מתוכם לא אומרים בכלל הלל. איזה יש לך? ששת ימי חול המועד פסח אומרים חצי הלל. בשמונת ימי החנוכה, בשלוחה שמונת ימי הסוכות, אומרים הלל שלם. אומרים הלל שלם. אז למה אתה לא אומר בפסח, למה אתה לא אומר? כי אין שינוי בקורבנות. בסוכות יש שינוי בקורבנות כל יום. ביום הראשון 13 פרים, אחר כך 12 פרים, אז יש שינוי. בפסח אין שינוי, אז למה אומרים רק חצי הלל? יפה מאוד. אז בחצי הלל שאומרים, שישה ימים, היום הראשון אומרים הלל שלם. ששת ימי חול המועד אומרים רק חצי הלל. בעצם היינו כן אולי צריכים לומר הלל שלם בשביעי של פסח, אבל אנחנו אומרים, מעשה ידיי טובים בים, ואתם אומרים שירה, אז לא אומרים, אומרים רק חצי הלל. טוב, רבותיי, איזה עוד יומיים לא אומרים הלל? ראש השנה ויום הכיפורים. ראש השנה ויום הכיפורים היינו צריכים לומר הלל. ככה ההבנה של מלאכי השרת. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, למה עם ישראל לא אומר הלל בראש השנה ויום הכיפורים? באמת דבר פלא. יש לך זכות להלביש כתר לקדוש ברוך הוא. אתה, כתר ייתנו לך, אתה נותן לקדוש ברוך הוא כתר, אתה ממליך אותו. אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך, לא שהוא צריך את ההמלכה שלך. הוא מלך קודם, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, ואחרי ככלות הכל לבדו עם לוח נורא, הוא היה מלך ויהיה מלך. מה השתנה? אז זה מלך שמו נקרא, קוראים לו מלך. הוא נקרא מלך. אז השם שלו נקרא מלך. עם כל זה שהשם שלו נקרא מלך, הוא אומר, אבל אתה ממליך אותו. המלך הקדוש, המלך המשפט, ותמלוך אתה השם, מלוך על כל עולם כולו בכבודך. אתה רק אומר כל הזמן, המלך המשפט, אתה כל הזמן מדבר על מלך. אתה ממליך אותו. אם היה לכם זכות להמליך מלך, לא משנה, המבדיל בין קודש לחול או בין אור לחושר. אתה ממליך מלך. לפני שנה מתה המלכה אליזבת, שקראו לה כך, אני חושב, אליזבת באנגליה, נכון? מתה. זה הפעם היחידה שעשו מלווה דה מלכה באמצע השבוע. בדרך כלל, מלווה דה מלכה זה מוצאי שבת, אותה ליוו באמצע השבוע למנוחות. טוב? אחרי זה היה הכתרה של המלך. איך הכתירו את המלך? ההרתרה של המלך, אני חושב, היה בערב שבת, אם אני לא טועה. נו, עשו לו כרכרה, 250 מיליון דולר עלתה הכרכרה. עשו אותה אך ורק מזהב, כרכרה, מזל שהסוסים לא היו מזהב. חוץ מזה, הכל היה שם מזהב. עכשיו תאר לעצמך, זה לוקח כזה מן עבר, והנסיך שרלס, אתה מתכבד, בבקשה, לשים לו על הראש שלו את השטריימל, לשים לו על הראש שלו את הכתר. נו, נפלא ביותר. היית באמת, אתה יודע, היה נסיך צ'ארלס מסכן, עכשיו יתום, אמא שלו מתה, באתי לנחם אותו, שמתי לו על הראש את הכתר. היית ברוך השם, היה לך זה, הנה תמונות, הנה שמתי לו, אתה רואה? תראה, צריך צ'ארלס, יפה מאוד. בראבו, כמה היית מבסוט? אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא מלך, אתה, קרוץ חומר, 100 קילו של בשר, ממליך למלך מלכי המלכים שאין לו גוף, ולא השיגי או משיגי הגוף, ואין לו שום דמיון כלל, אתה ממליך אותו למלך. אז כמה היית צריך להיות מאושר? היית צריך לרקוד מאושר. מה זה להגיד הלל? הלל חזק! לצוק חדש שגישנו מצוותיו וציוונו לגמור את הלל, שנתת לי את הזכות להמליך אותך למלך. לא, אתה לא אומר הלל. רבותיי, יום כיפור. כי אני חושב חמש תפילות היינו צריכים להגיד בכל אחד מהם הלל. למה? מחיקת חובות. אתם יודעים מה זה מחיקת חובות? יש למישהו חובות בבנקים. כל רגע מתקשר המנהל, הוא אומר, הלו! הלו! מה זה פה? חרקת? אומר, בסדר, אדוני, כשהייתי בזכות לא התקשרת, נכון? אל תתקשר אליי. יפה מאוד. מתקשר אליך כל רגע. יש יום אחד בשנה, הוא יכול לעשות לך זירו, לא רק בקולה. זירו.
מכניס לך חשבון בנק ליתרת אפס יש לך. ברוך השם, הוא בא, אתה בא אליו, אומר, אדוני, סליחה, מעכשיו הולך להסתדר הכל. איך קוראים לך? אפס, הנה עשיתי לך דף חדש, תתחיל. מה? לא היית יוצא החוצה, מתחיל לרקוד, הלל, הללו את השם כל גויים, שפכו כל לאומים, כי גבר עלינו חסדו. לא היית אומר, הודו להשם, אנא השם, מסליחה נא, במקום הושיע נא פעמיים, היית אומר, ארבע פעמים מסליחה נא. ברוך השם, בסייעתא דשמיא. אתה מקבל מחילת עוונות, אתה יודע מה זה עבירה אחת? אתה יודע מה זה חטא אחד? אתה יודע מה זה פשע אחד? מה משלמים על זה? וכם קבל מחיקת חובות, נכנס מלוכלך, יוצא נקי, לא תגיד הלל? נו, שואלים על אחרי השרת, אז למה לא אומרים הלל? למה לא אומרים הלל? אמר הקדוש ברוך הוא, אי אפשר להגיד הלל, למה? אפשר ספרי חיים וספרי מתים פתוחים לפניי, ואנשים יגידו הלל. ורק לפני 5 דקות אמר נתנה תוקף קדושת היום, מי במים, מי באש, מי בחרב, מי בחיה, קיצור, קרה כל כך הרבה דרמות, יש שם, הוא לא יכול להגיד הלל, הוא מפחד, נמצא בפחדים. הלל צריך להגיד בשמחה, אם אתה לא בשמחה, תגיע, הוא לא יכול להיות בשמחה, אז הוא לא אומר הלל. יופי, בראבו. מלאכי השרת מבחינתם שואלים למה לא אומרים הלל, אז לא אומרים הלל. אומר הגאון מווילנה, אבל בעצם מגיע לראש השנה ויום כיפור לומר הלל. אז מה עושים? אומר הגאון מווילנה, 6 הימים הראשונים של סוכות, זה כנגד 6 הימים של פסח. היום השביעי הוא כנגד ראש השנה, ויום זאת חנוכה כנגד יום הכיפורים. נאמר בזאת יבוא אהרון אל הקודש, כהן גדול נכנס לקודש הקודשים ביום כיפור, זאת חנוכה, זה על אותו משקל שבזאת יבוא אהרון אל הקודש. אז דהיינו, היום הזה שנקרא זאת חנוכה, ומה הוא? השלמה למה? ליום כיפור. אלה הדברים שכותב הגאון מווילנה, מבלי להתייחס לזאת חנוכה למעלה. הוא רק מציין את העובדה. רבותיי, בואו נקרא גמרא במסכת סוטה, בדף למד ג', בואו נלמד את הגמרא הזאת, ונראה אותה בסייעתא דשמיא, נלמד אותה. אומרת הגמרא, יוחנן כהן גדול, שמע בת קול מבית קודשי הקודשים, הוא עשה את העבודה בקודש הקודשים ביום הכיפורים. יוחנן כהן גדול, כולנו יודעים, הוא היה כהן גדול הכי הרבה זמן. כמה הוא היה כהן גדול? 80 שנה היה כהן גדול בבית שני. אחד הזמנים שהוא היה כהן גדול, הוא שמע בת קול בקודש הקודשים ביום הכיפורים. מה הבת קול אמרה? ניצחו טליה, דאזלו לאקחה קרבה לאנטוכיה. אני מקריא רש"י. הלכו פרחי כהונה, בני בית חשמונאי, להילחם עם יוונים לפני יום הכיפורים. הם יצאו למלחמה לאנטוכיה, להילחם עם אביינים לפני יום הכיפורים. ונלחמו ביום הכיפורים, ושמע יוחנן כהן גדול בת קול, כשהיה עובד ביום הכיפורים. שמעתם? ביום הכיפורים הוא שמע בת קול שאומרת שהחשמונאים יצאו למלחמה כנגד היוונים. זה בת קול מספר אחת. שם צריך לדעת, הוא בא בני ססחר ואומר, בוא תראה, יוחנן כהן גדול שמע בת קול שניצחו החשמונאים את היוונים. איפה אתה מגיע לזה? בזמן יוחנן כהן גדול עוד לא היה יוונים בכלל. מתי התחילו היוונים? אתה אמרת היום, אתה אומר כל יום. בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. אז זה לא בזמן יוחנן, זה בזמן הבן שלו, מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. אז איך הוא שומע בת קול שניצחו חשמונאים את היוונים? איך זה מוציא? דבר ראשון צריך לדעת, שבפורים, אומר אבני יששכר, בפורים, במאמר ד' אות י"ח עד חפי, אומר אבני יששכר, דע לך, אתה לא אומר בפורים, בימי מרדכי, בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש ימני, ואסתר. בימי מרדכי ואסתר, למה לא תכין? בימי מרדכי, בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש ימני, ואסתר, תזכיר אותם. למה, אם אתה מזכיר משפחה, למה לא תזכיר פה? בימי מרדכי אין לו אבא. תזכיר לו אבא. לא, אין אבא. בימי מתתיהו בן יוחנן, פתאום כאן יש לו אבא. מה קרה? אומר אבני יששכר רעיון נפלא, דע לך. שהבן שלו, מתתיהו, תיקן את מה שעשה יוחנן כהן גדול. מה עשה יוחנן כהן גדול? כולנו יודעים שיוחנן כהן גדול היה כהן גדול 80 שנה, ובסוף ימיו נעשה זוקי. נעשה זוקי. מה זה זוקי? מה עושים הזוקים? הזוקים, אחד הדברים, הם לא מוכנים לקבל דרשות של חכמים. חכמים אמרו שלוקחים את הכתף עם הקטורת לתוך קודש הקודשים, ושם שמים את האש. הם היו מתקינים את האש מבחוץ,
והכנסים לתוך קודש הקודשים עם הקו והמחתה, עם הגחלים ביחד. למה? כי הם לא קיבלו את הדרשה של חכמים, זה הזוקים, לא קיבלו תורה שבעל פה. אם ככה אומר, בא יוחנן כהן גדול ותיקן אותו. איפה יוחנן תיקן אותו? כי אם מתתיהו כהן גדול תיקן את יוחנן, כי יוחנן לא קיבל דרשת חכמים, ומי תיקן את הדלקת נר חנוכה? מי תיקן? ואחר כך באו בניך לדביר ביתך, ופינו את היכלך, והדליקו נרות בחצרות קודשך, וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו, להודות ולהלל שמך הגדול. מי קבע? מי קבע? מתתיהו. אז יוצא שהוא תיקן תקנה מדרבנן שהתקבלה אצל כולם. אומר אבני יששכר, יוצא שהבן תיקן את מה שאבא שלו לא עשה. אבא שלו שמע בכל הצדוקים, לא קיבל תקנת חכמים. בא הבן שלו ותיקן חנוכה. ברוך השם, תראה, בכל מקום אתה נמצא ואתה רואה הדלקת נרות חנוכה. יוצא שקיבלו כן את התורה של חכמים. ככה אומר אבני יששכר. אומר אבני יששכר, מאמרי כסלו תבד, מאמר דלת עוד ג'. לא הבנתי. יוחנן כהן גדול שמע בת קול שהיוונים, החשמונאים יצאו להילחם באנטוכיה ביום כיפור. הוא אומר, זה ודאי שזה לא היה באותו תקופה. אבל הודיעו ליוחנן כהן גדול שלעתיד לבוא תהיה מלחמה. והמלחמה הזאת תיפתח בערב יום כיפור, והסיום שלה יהיה בחפי בחודש כסלו. שנים, עשרות שנים עוד לפני שזה קרה, הודיעו ליוחנן כהן גדול, דע לך, שהמלחמה הזאת כנגד היוונים תיפתח ביום הכיפורים, והסיומת שלה מתי תהיה? הסיומת שלה תהיה, אתה יודע מתי? ביום כ"ה בחודש כסלו, חנוכה, אלה הדברים. ממשיכה הגמרא שם ואומרת, מעשה בשמעון הצדיק, נו, זה אחריו בתור, שמעון הצדיק ביום הכיפורים, שמע בת קול מבית קודשי הקודשים, מה אמרה? בטלה התוכנית של השונא, הכוונה ליוונים, לעלות ירושלים ולהילחם עליה. ונהרד גסטגלס, מלך יוון, ובטלו גזרותיו, שרצה להעמיד דמותו בתוך ההיכל, ובמוצאי יום הכיפורים כתבו את השעה שנשמעה בת קול. בת קול נשמעה בתוך קודש הקודשים, ביום הכיפורים. הסתכלו על השעון, אמרו, או, 11 ו-17 דקות. במוצאי יום הכיפורים, אמר שמעון הצדיק, ב-11 ו-17 דקות, שמעתי בת קול. שמה? שניצחו החשמונאים את היוונים. ומת מי? נהרג המלך שלהם. גסטגלס. הוא מת? יפה מאוד. ולכן מה? הלכו לבדוק. ומצאו שהבת קול יצא באותו זמן שהחשמונאים הרגו את היוונים ונהרג מלך יוון. בדקה הזאת שהוא רשם, אומרת הגמרא, באותו דקה מת מלך יוון. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. למה כל השמועות האלה באים ביום הכיפורים? למה כל השמועות באים ביום הכיפורים? ואם הם באים ביום הכיפורים, על פי מה שכתוב כאן, ששמע שמעון הצדיק, אז מתי הם הרגו אותו? מתי הם הרגו אותו? ביום הכיפורים. ככה נאמר כאן. רבותיי, יום הכיפורים הוא נהרג. מה זה קשור לחנוכה? למדת דבר אחד, שיש חיבור בין חנוכה לבין יום כיפור. מה אתה מוצא? איפה החיבור? אומר הגאון מווילנה, מבלי להסביר את זה, אומר הגאון מווילנה, שמונת ימי חנוכה באים לתקן איפה שאנחנו לא אומרים מה לשלם. היום השביעי כנגד ראש השנה, היום השמיני כנגד יום כיפור. אתה מבין עכשיו מה החיבור? אומר לנו אבני יששכר, המלחמה התחילה בערב יום כיפור והסתיימה בחנוכה. מצאת החיבור שיש לך בין יום כיפור לחנוכה. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. בא רבי נחמן מברסלב ואומר דבר נפלא. אומר רבי נחמן מברסלב, כל אחד לפי מה שזוכה לפעול בקשתו, סלחנה, ביום הכיפורים, יש לו בחנוכה. כמה שאדם זוכה להשיג סלחנה ביום הכיפורים, ככה יש לו בחנוכה. אז מי שחנוכה עבר עליו יבש, ידע שגם כיפור עליו עבר יבש. אם הוא מרגיש, בחנוכה, הוא מרגיש התעוררות עצומה, ממה זה בא? ההתעוררות העצומה הזאת מגיעה מאיפה? כי ביום כיפור היה לך התעוררות. מאיפה מצא את זה רבי נחמן? תראו איזה פסוק יפה. אנחנו אומרים בפסוק, סלחנה לעוון העם הזה כגודל חסדך, וכאשר נסעת לעם הזה ממצרים ועד הנה ושם נאמר. אומר רבי נחמן, בוא תיקח את הפסוק הזה, סלחנה לעוון העם, תעצור פה. עכשיו תיקח 5 מילים, הזה כגודל חסדך וכאשר נסעת. 5 תיבות, ראשי תיבות שלהם חנוכה. אני חוזר,
הזה כגודל חסדך, וכאשר נסעת, ראשי תיבות שלהם חנוכה. פירוש הדבר, סלח לה לעוון העם הזה כגודל חסדך, וכאשר נסעת לעם הזה ממצרים ועדנה, ושם נאמר, זה הסליחה של יום כיפור. בתוך הסליחה של יום כיפור נמצא חנוכה. לומר לך שחנוכה תומן בחובו את המשך יום הכיפורים. איפה המשך יום הכיפורים? א', אתה רואה מיוחנן כהן גדול ששמע בת קול ביום הכיפורים, שתיים, אתה שומע משמעון הצדיק ששמע בת קול ביום הכיפורים, ועכשיו יש לך עוד דבר שקשור לעניין הזה. איפה יש לך כאן? בנושא הזה שאתה רואה שרבי נחמן בתוך כפרת יום הכיפורים מצא לך את חנוכה. בא הארי הקדוש ואומר דבר יפה. אומר הארי הקדוש, בוא תראה, אתה יודע מה זה זאת חנוכה? בוא תראה כמה זה יפה. אנחנו, כותב הארי הקדוש, לא לומר, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה, אלא או להוריד את השל, להדליק נר חנוכה, או לחבר של החנוכות. כמו שאומרים התימנים מחבר, וגם רוב האשכנזים עושים את אותו עניין. מה זה, מה מונח בזה? אומר פשוט מאוד, שצריך להיות 13 תיבות בברכה. ואם כתוב של, אז זה 14. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, להדליק נר של חנוכה. אז כמה יש לך? 14. אם אתה מוריד של, נשאר לך 13. הוא אומר אותו דבר, גם בברכה הבאה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם, בזמן הזה, 13. אומר, אתה צריך גם בברכה הראשונה, וגם בברכה השנייה, צריכה להיות 13. מה זה 13? מה דווקא 13? אומר הארי הקדוש, כנגד י' ג' מידות של רחמים, בכל יום מימות החנוכה מתעורר שם של רחמים. כל, רחום, חנון, ערך, אפיים ורב חסד, כל יום מתעורר מידה אחת. דיברנו, וגם כתוב בספר, נעימות יומרו על חנוכה, שלכן קוראים לזה חנוכה ולא נחוכה. כי אם אתה אומר שהם נחו מאויביהם, אז איך צריך לקרוא לחג הזה? נחוכה, לא חנוכה. למה קוראים לזה חנוכה? כי הופעלה מידת חנון. המידה של השם, השם, כל רחום וחנון, היא המידה שעבדה בחנוכה. ולכן זכינו להארת פנים של הקדוש ברוך הוא. לכן קוראים לזה חנוכה. רבותיי, 8 ימים, יש לנו רק 8 מתוך 13 מידות של רחמים. מה יהיה בתפילה של זאת חנוכה? זאת חנוכה נכללים מהמידה השמינית עד ה-13. זאת אומרת, 6 מידות נכנסים ביום אחד. זה המעלה של זאת חנוכה, שהמעלה שלה נכנסים ביחד כמה? נכנסים לך חוץ מהיום השמיני, גם מידה 9, 10, 11, 12, 13. נכנסים לך ביחד 6 מידות ביום אחד. זה המעלה הגדולה של זאת חנוכה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין עוד דבר. גם בקריאת התורה, מחר היום השמיני מקריא נשיא לבני מנשה, גם יהיה בהם דצור, ולאחר גם בהם דצור, יש לך עוד 5, עוד 4. מה יש לך? זה היום השמיני, 9, 10, 11, 12, אז יש לך 5 נשיאים ביום אחד. כשאתה מביא 5 נשיאים ביום אחד, יש לך כוח למה? כנגד כל מה שקראת עד עכשיו, 5 נשיאים ביום אחד, אז תבין איזה כוח, יש איזאת חנוכה. זה המעלה שיש לנו. טוב, אם ככה בעזרת השם, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בוא נלך להתקדם לרעיון נפלא ביותר. בא ספר צמח דוד, הצמח דוד היה נכד של אבני יששכר, והוא כותב מה שהוא שמע בשם סבו, אבני יששכר. אני מקריא לכם מה שהוא כותב. מראש חודש אלול ועד החנוכה, החל מראש חודש אלול ועד חנוכה, מאיר ברקיע כאין תבנית יד, הפשוטה לקבל שווים בעלי תשובה. כי מנחה פשוטה לקבל שווים, אנחנו אומרים בתפילה, החל מראש חודש אלול ועד חנוכה, יש בשמיים יד שמחכה שתחזור בתשובה. אתה שואל, לא ראית את היד הזאת? סימן שהעיניים שלך לא נקיות. אלה שהעיניים שלהם נקיות, ולא מרימים את העיניים שלהם רק לראות דברים קדושים, אלה רואים הכל. אז ודאי שרואים את היד הזאת. ולכן מה? היד הזאת פשוטה לקבל בעלי תשובה, אשר מאיזה סיבה נדחו מלשוב בעשרת ימי תשובה. מסיבה כזו או אחרת, הם לא חזרו בתשובה, או ישנו, כי עברו איזה טיפול רפואי, וישנו מערב יום ראש השנה ועד אחרי החגים, אז לא עשו תשובה. אז מה? לעבד איבדו את התשובה? לא, אלא מה? מגיע היד בשמיים, תוכה עד חנוכה. אומר הספר הזה, לכן הוא אומר, ונראה לי, שוודאי היד הזאת עוזבת עד זאת חנוכה, ועד בכלל. וזה מה שאמר הנביא ישעיה, בפרק חב ג',
אומר, בזאת יכופר עוון. מה זה בזאת? בזאת חנוכה יכופר עוון. של מי? של כל אלה שלא שבו בתשובה. בימים האלה של עשרת ימי תשובה, בזאת, בזאת חנוכה, יכולים להשיג את זה. עד כאן הדברים שהוא כותב. מה הכוונה בזאת? היינו זאת חנוכה, שקוראים בו זאת חנוכת המזבח, עד אז יכופר עוונו של יעקב. עד אז אפשר להשיג כפרת עוונות. עד כאן הספר צמח דוד בשם הסבא שלו, אבני יששכר. טוב, רבותיי, בואו נראה דבר נפלא. בא מגלה עמוקות ואומר יסוד נפלא ביותר. מתחילת אנוכי השם אלוקיך. אנוכי השם אלוקיך, פרשת יתרו, קבלת התורה. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. עד איפה זה נמשך? מה המילה האחרונה של עשרת הדיברות? לרעך. זו המילה האחרונה. יפה מאוד. כותב בעל הטורים, וכך מופיע גם במדרשים. מי אנוכי? עד לרעך, א' ח', יש לך 620 אותיות. 620. דהיינו, 613 עד אשר לרעך. מאשר לרעך, שבע אותיות, והשבע אותיות האלה כנגד שבע מצוות בני נוח. כך כותב בעל, כך כותב בעל הטורים. אומר המגלה עמוקות, לא. מה זה קשור לשבע מצוות בני נוח? שבע מצוות בני נוח כלולים בתוך השבע מצוות שכתוב בתורה. אז מה אתה מוציא אותם בנפרד? הכוונה לשבע מצוות מדי רבנן. זה המצוות. אם אתה מוסיף שבע מצוות לרבנן, 613 ועוד שבע, כמה נותן לך? 620, כמה זה? כתר. אז הוא אומר, זה הכתר שיש לך. מי האנוכי עד אשר לרעך? כתר אותיות. אם אתם זוכרים, הבאנו מבית. אם אתם לא זוכרים, אז ודאי כדאי להזכיר את זה. כותב המבית, כמה יש שתי לוחות? שתי לוחות, לוח אחד בן אדם למקום, לוח אחד בן אדם לחברו. כמה יש בלוח שבן אדם למקום? בדיוק. כמה יש? רבי חננא בן עקשיא, כמה יש? הצד שבן אדם למקום, כמה יש? אנוכי השם אלוקיך, לא ילך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסח או תמונה, אשר בשמיים ממעל ושבארץ תחת לא שתחבא. תשפרו כבר, נו. כמה יש? 533 אותיות. יפה מאוד. כמה יש לך בצד שבן אדם לחברו? תעשו חשבון כבר, נו, מה הסיפור? 613, 533, כמה נשאר? 87. 87, פז. פז ראשי תיבות. 87, זה מה שנשאר. אומר המבית, ב-533 היה כתוב אותיות קטנות. קטנות, אנוכי השם אלוקיך כתוב קטן. בדיברות שבן אדם לחברו, כתוב גדול. לא תרצח גדול, לא תנאף גדול, לא תגנוב גדול, הכל גדול. למה? כי לקדוש ברוך הוא יותר חשוב מצוות שבין אדם לחברו יותר מאשר מצוות שבין אדם למקום. אז זהו עשה גדול, שתראה בגדול, לא תרצח, לא תנאף, לעבדי בין הקודש ובין החול. אתה בא לסופר, יש מבצע, נכון? מוכרים קפה ב-20 שקל, קפה ברזילאי, נכון? אז מה כתוב? 20 שקל! כולם הולכים עם העגלות למלות עד שיסו לברזיל, למלות עגלה שלמה. נו, בסייעתא דשמיא. אתה מביא עגלה, אומר, מה, לא ראית את הכוכבי? אומר, איזה כוכבי? תסתכל למטה, כתוב. בקנייה מעט 7,300 שקל. קח את העגלה, תחזיר אותה בחזרה, בסייעתא דשמיא. יופי, אתה לוקח רק קפה אחד. הדברים גדולים, כתוב בגדול. מה שאתה רוצה שיראו, כתוב בגדול. מה שאתה לא רוצה, אומר, כתוב בקטן. אומר המבית, בן אדם לחברו, כתוב בגדול. לכן כתוב לא תרצח גדול, לא תנאף גדול, לא תגנוב גדול, לא הכל היה כתוב בגדול. יופי. רבותיי, 533 בן אדם למקום, ו-587 בן אדם לחברו. עד כאן הדברים. בא בעל הטורים ואומר, עד אשר לרעך תרי"ג אותיות, תוסיף עוד שבע, יש לך כתר אותיות. איזה כתר? אומר, מה זה עוד שבע? שבע מצוות בני נוח. אומר המגלה עמוקות, לא. הכוונה לא לשבע מצוות בני נוח. למה הכוונה? לשבע מצוות, איפה הם רמוזים? במילה אשר לרעך. בוא נראה. א' של אשר זה אבלות. אבלות. אבלות זה א'. מדאורייתא יש אבלות רק יום אחד. עונן זה רק ביום הראשון. עונן, הכוונה ביום הראשון. זה שיש לנו שבעת ימי אבלות, זה מדרבנן. השין של אשר זה שמחת חתן וקלה. שבע ימים של שבע ברכות זה שמחת חתן וקלה. מה נשאר לך עוד? ריש.
רי זה רחיצה, נטילת ידיים זה הרחיצה. הלמד, הכוונה ללחם, לחם הכוונה לאיסור פת אקום, איסור פת אקום זה הלמד של הריחה. מה נשאר לך עוד ריש? זה רשויות, עירוב חצרות יש לך שם, זה החלק של ריש. מה נשאר לך עוד? עין, עין זה עמלק, מה זה עמלק? מחיית עמלק, קריאת מגילה, ואחרי זה מגיע חב סופית, זה כהנים. מה זה כהנים? חנוכה, חנוכה כהנים זה החב סופית של הריחה, וכל אשר לריחה זה החב סופית. יפה מאוד. למדנו שהחב סופית, האות האחרונה של אשר לריחה, האות האחרונה שיש לנו בעשרת הדיברות, חב סופית, מכוונת כנגד מה? חנוכה כהנים, בעזרת השם זה החלק האחרון. יפה מאוד. אם זה ככה, בואו נראה, רבותיי, בואו נראה דבר יפה מאוד. אם אלה הדברים, אומר הספר שמן ראש, דבר יפה. הדברים כפורשים, כמובן, מופיע גם בבני ססחר זה מופיע. בואו נראה את הדברים בסייעתא דשמיא עד כמה שידנו משגת. רבותיי, אם אתה אומר שחף סופית מסמלת את חנוכה, אז מה עוד שחנוכה? חף. איך אתה כותב חף? אתה רוצה לכתוב את האות במילואו. כשאתה כותב א', איך אתה כותב אותו? א', ל', פ'. כשאתה כותב ב', אתה כותב אותו ב', י', ת'. איך אתה כותב את האות חף? חף פ'. אז איך אתה כותב אותו? כף. כף אתה כותב אותו, נכון? חפי, מה זה חפי? כף. הוא אומר, זה הכוונה שבחנוכה, עד חנוכה פרוסה הכף. איזה כף פרוסה? כי חנוכה זה כף. אם חנוכה זה כף, אז הכף, זה הכף של התשובה. אם ככה אומר, אומר השמן ראש, אם תהפוך את זה, תהפוך את הפה, את הכף. מה יהיה לך? פח. זה הפח שמן שנמצא בחותמו של כהן גדול. יוצא שכל החנוכה נמצא איפה? בתוך החב סופית. שהחב סופית הזאת, מה יש לה? מצד אחד כף, חב פי זה הכף, שיהיה מנחה פשוטה לקבל שווים, ואחרי זה יש לך את הפח שמן, שנמצא בחותמו של כהן גדול. כך מביא גם הבני ססחר והחווה גדולה. בא השמן ראש ומוסיף על זה משהו מעצמו. מה הוא מציף על זה מעצמו? בעזרת השם, בלילה אנחנו נשאיר את הפיוט אשת חיל מי ימצא. מה נאמר שם באשת חיל מי ימצא? כתוב בפסוק, כפה פרסה לעני, וידיה שילחה לאביון, לא תירה לביתה משלה, כי כל ביתה לבושנים. רמז הפסוק בזה, לדור אני. מי זה דור אני? בני אדם שלא הספיקו לעשות תשובה, כמו שצריך, ניתן להם זמן מראש חודש אלול, לעשות תשובה עד שמחת תורה, עד הושנה רבה, ולא עשו. אז מה אתה חושב, זה נגמר? כפה פרסה לעני. הקדוש ברוך הוא פותח לדור עני שלא חזרו בתשובה מסיבה כזו או אחרת, ממשיך להם את היד הזאת של ימינך פשוטה לקבל שווים. למה? כדי להחזיר אותו לתשובה. ידיה שילחה לאביון, שהקדוש ברוך הוא שולח את כף ידו כדי לקבל אותם חזרה בתשובה. זה מה שנאמר, זו המתנה הנפלאה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כאן בימים האלה. למדנו מכאן שהכל סובב מסביב למה? לעניין יום הכיפורים ועניין התשובה. בא אספס אמס. ואותו דבר מופיע בשם ישמואל, שני מלאכים בסגנון אחד נתנבו, ואומרים לו, אם אתה יודע שקבעו את ימי החנוכה שמונה ימים כמו בסוכות, כמו סוכות הלל שלם, ככה חנוכה הלל שלם, כמו שכותב בעל הטורים בפרשת סמואל, כמו שאומר הרוקח בפרשת סמואל, למה נשמחה הדלקת המנורה לחג הסוכות? תאמר לך, מה זה שמונה ימים? אז זה שמונה ימים. מה זה הלל השלם? אז זה הלל השלם. אז זה מה שנאמר לך שם. יוצא שמה? שחנוכה הוא מול סוכות. אם חנוכה מול סוכות, היום האחרון של חנוכה של סוכות מה הוא? שמיני עצרת. היום האחרון של חנוכה גם הוא שמיני עצרת. למה הוא שמיני עצרת? כי למעשה היה מספיק להזיק שבעה ימים, כמו שאומר הבית יוסף. למה שבעה ימים? כיוון שמח יום אחד מצאו פח שמן, אז אין בו נס. אז בעצם כמה היו צריכים להדליק? רק שבעה ימים. אז מה זה היום השמיני? היום השמיני זה כמו עצרת. אומר הקדוש ברוך הוא, ייצרו עמי יום אחד. בבקשה, תשאר איתי עוד יום אחד. רק אני ואתם, תשארו לבד בלי להביא את אומות העולם, בלי חגיגות, רק אני ואתם, כך מביא המדרש. יוצא שהיום הזה שנקרא זאת חנוכה, שהוא במקום מה? במקום שמחת תורה, במקום שמיני עצרת, הוא מכוון לדבר הכי נעלה שישנו. איזה יום הכי נעלה בחג הסוכות? ודאי שהוא שמיני עצרת. הראיה רבותיי, בכל הימים הנוראים, ספר התורה נשאר בתוך הארון. אנחנו מוציאים אותו לפעמים להקפות. עושים פתיחת אחד, נכון? כל נדרי,
מוציאים אותם החוצה, מוציאים אותם החוצה, שמים אותם בתיבה. שמים אותם בתיבה, גמרת מחזירים. פתיחת אחד, סגירת אחד, פתיחת אחד, סגירת אחד. אבל הספר נמצא בפנים. יפה מאוד. מגיע כל נדרי, מוציאים אותו לתיבה. עושים הקפות בשמחת תורה, לא בשמחת תורה, בהושנות, אתה שם אותו לתיבה. מגיע שמחת תורה, אתה לא שם אותו על התיבה. איפה הוא נמצא? אתה רוקד איתו בידיים. אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים אין עוד מלבדו. שם אתה מחובר חבוקה ודבוקה בך. ביום החבט של חודש תשרי, אתה מחובק עם הקדוש ברוך הוא. חבוקה ודבוקה בך, בך בתורתך, בך בחבט אותיות שבך, בך זה בקדוש ברוך הוא. אם ככה על אותו רעיון, כמו שיש לנו בשמחת תורה ושמיני עשרת, יש לנו בזאת חנוכה. אומר השפסמס, דע לך, שהיום הזה מרכז בתוכו את כל שמונת ימי החנוכה. את כל שמונת ימי החנוכה יש ביום הזה של זאת חנוכה. למה? זה התרכיז, זה התרכיז. כמו שראית בסוכות, כל הסוכות נכתז בתוך שמחת תורה, אותו דבר זה גם כאן. ושם מביא השפסמס רעיון מאוד יפה בשם החידושי ערים. כתוב במשנה במסכת ביקורים, מהחג ועד החנוכה מביא ביקורים ואינו קורא. שאל החידושי ערים, למה כתוב ועד החנוכה? צריך לומר, מהחג ועד חפי בחודש כסלב, מה זה חנוכה? לומר לך שהשפעת החג ממשיכה עד החנוכה. דהיינו, מהחג ועד החנוכה זה לא חפי בכסלב. אותם השפעות ואותם אורות ממשיכים. דע לך כי השפעת הימים האלה, כותב השפסמס, דע לך השפעה הזאת היא משפיעה לכל השנה כולה. אתה נפרד מהחג הזה, מה שיש לך ביום זאת חנוכה, ההשפעה שלו נמשכת האחרון. אומר הספר שמי שמואל, אותו רעיון. דע לך, אומר השמי שמואל, התינוק מתכונן לברית, כל השבעה ימים זה הכנה לשמיני. כי עד אז, ביום השמיני מול בשר עולתו. כל הימים, עוד יום ועוד יום ועוד יום, מכין אותו ליום השמיני. ככה כל יום בימי החנוכה מכינים אותנו לזאת חנוכה. מה נאמר ביום השמיני? זאת בריתי, זה הברית. אותו דבר, אותו ברית, יש לך בזאת חנוכה. זאת אומרת שהמעלה הגדולה של זאת חנוכה היא משוואה כמו שאדם שנימול, תינוק בברית שלו, זה מה שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא בעניין הזה. לאחר שלמדנו את זה, בעזרת השם, רק למדנו ונחלק את הדברים כדי שנוכל לסכם אותם לפנינו. לשיטת הגאון מווילנה ועוד מפרשים, היום זאת חנוכה מקבילה ליום כיפור. לשיטת השפת אמת, חידושי ערים, שם ישמואל הוא מקביל למה? לשמחת תורה. חשבתי, אני אומר שוב בערבון מוגבל, אבל חשבתי, אם היום הזה הוא מקבילה למה? ליום שמיני עצרת, שמחת תורה, האסון שניחת עלינו בשנה זו בשמחת תורה, חוזר עלינו עכשיו שמחת תורה מחדש. מתי חוזר שמחת תורה מחדש? זאת חנוכה. היום הזה של זאת חנוכה זה הבחינה של שמחת תורה מחודשת. אז כמו שבאותו יום ניחתה עלינו הגזרה הנוראה הזאת שפתחה במלחמה, שהביאה כל כך הרבה דם בעם ישראל, אין ספק שביום הזה שאנחנו עומדים ומתפללים ומתחננים, אסור לנו להפסיק רגע אחד מלהתפלל. זה העבודה שלנו, כי זה שמחת תורה. אם היית יודע בערב שמחת תורה מה אמור להיות, היית קורא בו שנה רבה, היית קורא את השמיים בתפילות. או שנה, אלוקנו הושענה, הושענה בורנו הושענה, לא היית עוזב לרגע את בית הכנסת בהושענה רבה. אבל מה, לא ידענו, התפללנו ולא חשבנו שזה יקרה. זה קרה, עכשיו יש לך מה, חוזר היום הזה מחדש, חוזר יום שמיני עצרת מחדש, חוזר יום הכיפורים מחדש. אז ודאי שכמו שביום הכיפורים, לפני תפילת הנעילה היית קורא את השמיים, נושרו לך כמה שעות, אז סגירת חנוכה, בוא תקרא את השמיים, אל תעזוב את היום הזה, בלי לקרוא את השמיים בתפילות, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, בא האדמור מירוז'ין, האדמור מירוז'ין הראשון וכותב, דע, כי מה שצדיקים גדולים פועלים בראש השנה וביום הכיפורים, יכול האדם הפשוט לעשות ביום זאת חנוכה. כתוב שחור על גבי לבן, האדמור מירוז'ין. מה שיכול האדמור לפעול בראש השנה ויום הכיפורים, יכול האדם הפשוט לעשות בזאת חנוכה. בא בני ססחר ואומר, והיום הזה זאת חנוכה הוא יום מסוגל לפקידת עקרות. היום הזה מסוגל לפקידת עקרות, כי אין ראש השנה. כך כותב אבני ססחר. לולא זה מסתפינה, הייתי הולך על הגל הזה עוד יותר. אם זה יום ראוי לפקידת עקרות, אז זה ודאי שיום ראוי לנישואים.
הרי כל אחד צריך להתחתן כדי להקים דורות ישרים ומבורכים. אז אם זה עוזר לפקידת הקרות, למה לא נעלה? אני לא בני סוסחור, אבל אני רוצה פשוט לעלות על הקו שלו. שאומרים, בא ספר שערי סוסחור, ושואל אומר, מה פתאום? מה פתאום היום הזה מסוגל לפקידת הקרות יותר מה שהנר הראשון? או מה שגיד לו שראש חודש חשבן? מה פתאום יש ביום הזה? הוא אומר שתי תירוצים מאוד יפים. הוא אומר, א' כל, כתוב בגמרא במסכת שבת, הרגיל בנר הוין לבנים תלמידי חכמים. הדבר ראשון, מי שרגיל בנר, יש לו בנים תלמידי חכמים. יוצא שמה? שהרגילות בנר נותנת בנים, עוד לפני תלמידי חכמים. יש לך בנים תלמידי חכמים. ועוד הוא אומר, מתנו בברכה שברך משה רבינו את שבט אשר, מה כתוב שמה? ולאשר אמר, ברוך מבנים אשר. למה? תובל בשמן רגליך. אומר שם רש"י, היות ובאזור של אשר היה שמן, היה מקום שהיה הרבה שמן, לכן שמן הוא זכה להרבה בנים. יוצא שמה? ששמן הוא סגולה לבנים. מתי אתה גומר את כל השמן של כל החנוכה? מתי אתה גומר? בזאת חנוכה. אז זאת חנוכה זה סגולה לבנים. בא הספר שנקרא חמרא טבא, ואומר, אנחנו גם קוראים את כל קורבנות הנשיאים. כמה פסוקים יש בקורבנות הנשיאים? מתחילת קורבנות הנשיאים עד הסוף, אתם יודעים כמה פסוקים יש? סימן שלא ספרתם. כמה יש? 89 פסוקים. אם אתה לוקח 89, אומר החמרא טבא, ביום זאת חנוכה אתה גומר את קורבנות הנשיאים. אז כמה יש לך בקורבנות הנשיאים? כמה? 89. אם תתרגם את זה לאותיות, כמה זה 89? זה ראשי תיבות של תף. פייטט, פייטט זה תף. מה זה תף? אנשים, נשים, ותו. גמרת לומר את קורבנות הנשיאים, כמה? 89. זה סגולה לבנים, אלה הדברים שאומר. בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את זה, אני רוצה להביא לכם ספר שנקרא בשם יציבה בערה. ויציבה בערה יכניס אותנו לאט לאט לתוך פרשת מקץ, וממנו בעזרת השם נוכל לחדור פנימה לפרשת מקץ אולי לכמה דקות. שימו לב לרעיון הבא. אומר הספר יציבה בערה, דע כי אסור לך לזלזל בעניין של זאת חנוכה. אל תגיד זאת חנוכה. מה זאת חנוכה? מה קרה? מה, בגלל שנגמר השמן? מה קרה? אומר, אל תזלזל. המילה זאת, המילה זאת היא מילה מאוד משמעותית. סתם שדע כלל. איפה? זאת התורה, איך אתה רוצה? מגביה מחר את הספר תורה. מה אתה אומר? זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, נכון? אתה מצביע, זאת התורה. המילה זאת מסמלת תורה. המילה זאת מסמלת ברית. זאת בריתי, נאמר אצל אברהם אבינו. זאת, אומרים חז"ל, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. במה הוא בא? בזכות התורה שנאמר, וזאת התורה, ובזכות בריתי, שנאמר זאת בריתי. אז הכל קשור למה? הכל קשור אל העניין הזאת. רבותיי, זאת וקנה יום הכיפורים. תסתכלו בכל המחזורים למעלה, כל המחזורים, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. מה כתוב למעלה? צום כל ממון. צום בגימטריה 136, כל בגימטריה 136, ממון בגימטריה 136. 136 כפול 3, 408. איזה עניין זה 408? זאת. בזאת, בתשובה ותפילה ותדקה, יבוא אהרון אל הקודש. בזכות הזאת של צום כל ממון, אפשר להיכנס אל הקודש. זה הכוח של זאת חנוכה. כוח של זאת חנוכה הוא זאת. מה זאת? זאת חנוכת המזבח ביום ימשך אותו. אומר הספר יציבה בערה, בוא תראה, שסיים יעקב אבינו לברך את הבנים שלו, בעוד שבועיים, פרשת ויחי. הוא גומר לברך את הבנים שלו, מה כתוב? וזאת אשר דיבר עליהם. מה זה זאת אשר דיבר להם? הוא גמר את הברכה, ברך אותה בזאת. אומר הספר יציבה בערה, כיוון שסיים יעקב אבינו לברך אותם בזאת, הוא גמר לברך אותם, בא משה רבינו וגם הוא ברך אותם. איך הוא פותח? יעקב גמר בזאת. איך משה רבינו פותח? וזאת התורה, מה כתוב? וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים, בני ישראל לפני מותו. אומר הספר יציבה בערה, וכן, סוד הגאולה נמצא בזאת. מגילת איכה פרק ז', פרק ג'. זאת אשיב אל ליבי על כן אוכיל. אז הכוח הזה של הגאולה נמצא כאן, וזה הכוח של זאת. והזהירך כתוב, כמובן בדרך הדרוש, פסוק בפרשת תאזינו, לו חכמו, ישכילו זאת, יבינו לאחריתם.
אומר הספר נציב עברה, כמובן בדרך הדרוש, לו חכמו, אם תהיה חכם, תהיה משכיל, מה תעשה? ישכילו זאת, יבינו לאחריתם, תבין את היום האחרון של חנוכה. למה? יבינו זאת, מה יש לך זאת? כי שם נמצא זאת חנוכה, זה הערך של המילה זאת. אם ככה, בעזרת השם נלך לעוד שלב של היציב הבערה. אומר היציב הבערה, כשמישהו רוצה לזלזל, הוא אומר זאת. מה? מה שואל הרשע בליל הסדר? מה הוא שואל? מה העבודה? אז זאת לכם, מה אתה מדבר זאת, זאת? מה אתה עושה מדרעת מהזאת? מה? מה קרה זאת? בא הטעם, מה הוא אומר? אותה דבר, מה אומר הטעם? גם... לא, הטעם מה הוא אומר? הטעם אומר אותו דבר, מה זאת? הטעם אומר, מה זאת? הרשע אומר, מה העבודה הזאת? הוא אומר, מה זאת? הטעם מה זה? הוא לא יודע מה זה. יפה מאוד. בא לנו דוד המלך ואומר, אתה יודע מי אומר לך מה זאת? הוא כסיל, לא יבין את זאת. הטעם לא מבין מה זה זאת. הרשע אומר, מה זאת? אבל מי שיודע מה הסוד של זאת, הוא לא משתמש בזאת. למה? כי זאת זה המעלה הגדולה של זאת התורה שעשה משה. זאת זה המילה של ברית מילה, שהמספר של השמונה. וזה הכוח הגדול שיש לך למה? לכוח שנקרא זאת חנוכה, וזאת בזאת יבוא אהרון אל הקודש. אם ככה, אומר הספר חב יציבה בערה, בוא תראה דבר נפלא. אבותיי, היוונים כידוע לכולם, עיקר המלחמה שלהם, הזכרנו את זה כבר לא פעם, הייתה כנגד יוסף. ולכן הם ציוו, כתוב בתורה, וחושך על פני תהום. מה זה חושך על פני תהום, אומרים חז"ל? מה זה? זה גלות יוון. והר הייתה את התוהו, זה גלות בבל, בבוא, זה גלות מדי וחושך. גלות יוון, שמה הם אמרו? כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. מי זה שור? זה יוסף, שנאמר, בכור שורו. הדר לו. אז הבחינה הזאת זה בחינת יוסף. אז מה הם נלחמו? לעקור את הכוח של יוסף הצדיק. זו הייתה המטרה שלהם. ולכן מה? מלך יוון בגימטריה 156. יוסף בגימטריה 156. ציון בגימטריה 156. ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון. מה הם רצו לעורר? את מה שמחו את יוסף. לכן כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. רבותיי, בא המגלה עמוקות, ואומר, תחילת הפרשה שלנו, ויהי מקץ שנתיים ימים, סופי תיבות שלהם, 180, ויהי יוד, מקץ צדיק ביחד יש לך, 100, משנתיים ימים, 40-40, כמה זה? 180, כמה זמן נמשכה גלות יוון? 180 שנה. אומר הבן יהוידע למה? לפי שמכרו את יוסף, וכל אחד מהאחים קיבל 20 כסף, אם כל אחד קיבל 20 כסף, ראובן לא היה, יוסף היה בבור, בנימין בבית, אז כמה אחים היו? 9 כפול 20, 180. לכן הוא אומר, היו בגלות יוון 180, לתקן את מכירת יוסף 180. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נתחיל לראות מה אומר היציב הבערה. איך התחיל מכירת יוסף? וישיתו את יוסף את כותנתו, כתונת הפסים. מה עשו? שחטו שעיר עדים. לקחו את הכותונת ושמו אותה בדם. שהם מופיעים לפני יעקב אבינו, מה הם אומרים לו? מה כתוב? מה כתוב? זאת מצאנו. הקרנה, הכתונת בנך, אם לא. איך הם פתחו ואמרו? זאת מצאנו. במילה של זאת התורה אשר שם משה, במילה של זאת בריתי, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, זאת מצאנו? תגיד זה מצאנו. למה אתה אומר זאת מצאנו? זאת מצאנו? עכשיו בוא תראה מה קרה מהזאת הזה. יפה מאוד. פרשת השבוע שנקרא השבת. האחים באים ליוסף, הוא מתנכל עליהם, מרגלים אתם. איפה הוא שם אותם? שם אותם בכלא לשלושה ימים. שלושה ימים בכלא. אחרי שלושה ימים בכלא הוא מוציא אותם החוצה. מה הוא אומר? מוציא אותם החוצה, מה הוא אומר להם? זאת עשו וחיו את האלוקים אני אראה. רבותיי, אתם יודעים מה יש לכם? לקחתם את המילה זאת, ועם המילה זאת השתמשתם כדי להראות לאבא שלכם את מה? את הכותונת, ואומר, זאת מצאנו. יפה מאוד. אם ככה, מה רצה לרמוז להם? זאת מצאנו! אומר להם יוסף, זאת עשו וחיו. אתם צריכים כדי לחיות, לתקן את מה שפגעתם באבא, ואמרתם לו, זאת מצאנו. איך מתקנים את זה? אומר להם פשוט מאוד, תלך לאבא ותתקן את מה שאמרת. נו, הם לא חזרו לאבא ולא תקנו, אבל יעקב הבין למה שקרה כאן.
הוא אומר שהם הושיבו אותם בכלא, ואמר להם יוסף, מה? זאת עשו והחיו את האלוקים, אני אראה. הם סיפרו לי יעקב. הוא אומר יעקב, תשלחו לו דש. מה תגידו? ויאמר עליהם ישראל אביהם, אם כן איפה, זאת עשו. מה זה זאת עשו? כמו שהוא אומר להם, זאת עשו, וחיו את האלוקים, אני אראה. יעקב עונה לו באותו מטבע. מה הוא אומר? זאת עשו. קחו לאיש מזמרת הארץ בכלכם, והורידו לאיש מנחה, מהצורי ומהדבש. על אותו מטבע, של זאת אותו מטבע. יפה מאוד. אבותיי, אם ככה צריך לתקן אותה, הולך יוסף ומכניס את הגביע, מצווה למנשה, להכניס את הגביע באבטחת בנימין. מגיע מנשה, הוא אומר, למה גנבתם את הגביע? הוא אומר, אנחנו גנבנו גביע, מה פתאום? אין כסף אשר היה בתיאם תחותנו, השיבונו אליך, אנחנו גנבים? חד וחלילה, לא גנבים אנחנו, שום דבר. יפה מאוד, לא גנבים, אומר להם בבקשה. חלילה, אומר יוסף, אנחנו כולנו מוכנים להיות אדוני עבדים. מה אומר להם יוסף? חלילה לי מעשות זאת. אני לא מטפל בזאת. את הזאת אבא של הקדוש ברוך הוא יתקן, אני לא מטפל בזאת. זה שבאתם ליעקב אבינו והצגתם לו את הכותונת, ואמרו, זאת מצאנו, זה חלילה לי מעשות זאת. אני לא מטפל בנושא זאת. את הזאת אתם צריכים לתקן. יוצא רבותיי, שעם כל התקנה של חג, של החנוכה, בא לתקן את מכירת יוסף, כמו שאומר לנו, המגלה עמוקות, מלך יוון בגימטריה יוסף, 180, זה סופי תיבות שלוואים מכשנתיים ימים, 180 זה מספר הכסף, אז צריך לתקן שמה שהם אמרו, זאת מצאנו, זאת מצאנו, צריכים לתקן. אם אתה אומר שחנוכה בא לתקן את מה? את מכירת יוסף, מגיע היום, היום שנקרא בשם, זאת חנוכה, הוא בא לתקן את מה שאמרו, זאת מצאנו. זאת מצאנו כנגד הזאת חנוכה, שהזאת חנוכה שהוא היום המסיים, שהוא בחינת יום כיפור מחד גיסה, ובחינת שמחת תורה מאידך גיסה. כאן יש לנו את המתנות הנפלאות האלה, שנקראות בשם זאת, אף זה מה שנאמר לנו כאן. אם ככה בעזרת השם, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נחזור בחזרה ליום הכיפורים, ונחזור בחזרה לשמחת תורה. אומנם בשמחת תורה כבר לא, אבל יש לנו את זה ביום הכיפורים. בקיימים האלה של יום הכיפורים, 51 ימים, מראש חודש אלול ועד לשנה רבה, וצבני זאת המזרח זה ממשיך כל ערבית, זה מופיע. לדוד השם אורי ואישי, כך אנחנו אומרים, השם ההוזכרה ממבטר וכו' וכו'. מה כתוב? אם תחנה עליי מלחמה, לא יירא לבי. אם תגור, למה? בזאת אני בוטח. במה אני בוטח? בזאת. באיזה זאת אתה בוטח? רבותיי, זאת חנוכה. זה הביטחון שיש לנו, להגיע לבזות אני בוטח, ניתר לנו עוד יום אחד לעשות עבודה, לעמוד בתפילה ותחנונים לקדוש ברוך הוא. כמו שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים לאבותינו, מתי התחילו הניסים? אומר לנו שמעון הצדיק, אומר לנו יוחנן כהן גדול, אתה יודע מתי זה התחיל? זה התחיל ביום הכיפורים ונגמר בחנוכה, כך אומרת הגמרא במסכת סוטה. יוצא שכל הכוח איפה נמצא? כל הכוח נמצא בימי חנוכה. החנוכה, שם זה נמצא, בזאת חנוכה הבאה לנו לטובה. עם אלה הדברים, משהו קטן מאוד, אני רוצה לומר על פרשת השבוע, ובזה, אם תבוא בעזרת השם מחר, תגידו מחתיים, תגידו מישהו וורד, על זאת חנוכה, מה אתה אומר לי עכשיו במיקס? היית אומר לי אתמול, אבל בכל אופן, אתה בא להגיד לו מחר בערב, אז שיהיה לך משהו על פרשת השבוע. והיא מקץ שנתיים ימים, אומרים חזל, קץ שם לחושך. מה זה קץ שם לחושך? לכל צרה יש זמן. יש זמן כמה זמן יוסף יהיה באסורים, ויש זמן מתי יוסף מבית האסורים. מקץ כותב על הטורים, המספר של מקץ זה 10. למה המספר של מקץ זה 10? אומר בעל הטורים, כמו שמצאנו אצל אברהם. אברהם כתוב מקץ 10 שנים. אז המילה מקץ מסמלת 10 שנים. שנתיים זה עוד שנתיים. אז יוסף היה שם כמה זמן? 10 ועוד שנתיים. אומרים חזל, קץ שם לחושך. הגיע הזמן שזה ייגמר. ברגע שהגיע הזמן שיגמר הצרה של יוסף, ויריצו מן הבור. לא לקח הרבה זמן. רבותיי, מתי פרו חלם את החלום הזה? אתם יודעים מתי הוא חלם? מתי החלום? כתוב בחזל, שנתיים הוא חלם את החלום. שנתיים הוא חלם אותו חלום. איך הוא החזיק מעמד שנתיים אותו חלום ולא מת באמצע? שנתיים או לא חלום? היה לו פלוס אחד, שכל בוקר הוא קם, הוא שכח מה הוא חלם. אלצהיימר נאורים, הוא פשוט חלם. ושחר, הוא זכר שהוא חלם, לא זכר מה. יפה מאוד.
באותו יום, אחרי שנתיים שהוא חולם, הוא אומר, נזכרתי. באותו יום הוא זכר את מה שהוא חולם שנתיים. למה הוא חלם שנתיים אותו חלום ושכח, אותו חלום ושכח? כי עדיין לא הגיע הזמן של יוסף לצאת מבית האסורים. ברגע שהגיע הזמן של יוסף לצאת מבית האסורים, והיא מקץ שנתיים ימים, שנגמר השנתיים שאמר זכרתני והזכרתני, ויריצו מן הבור. אומר על זה החזקוני, אומר הספורנו, מה זה וריצו מן הבור? ברגע אחד, ברגע אחד, יושב בתוך הבור, בשנייה אחת, להיות. אחרי שעתיים, אתה תהיה ממונה על מצרים, זה הכל אישה כלפיך, אתה איש נבון וחכם. לא מינה אותו ממונה קורונה, לא עשה אותו להיות ממונה על הרעב, פרויקטור לענייני רעב. אתה תהיה משנה למלך, אפיך אישה קולמי. כל דבר אתה עונה. מה קרה לך? הכל בסדר? ממלך הוא יצא לחלט. אני מתפטר, אני חוזר בעוד 14 שנה. להתראות. אני בא רק כך, חוסם את תחתום אתה. רבותיי, אומרים חזל, תראה מה קרה פה. אומרים חזל, כותב זה אסקני מבעל הטוי פויס. בן אדם כשמכה מישהו באזמל, נותן לו מכה עם פטיש. איך הוא מתקן את זה? מביא אחר כך גזה, ומביא משחה פלמינל פורטה, ושם על זה גזה, וקושר את זה, ומכניס למטה, מכניס כל הזמן משחות, ואנטיביוטיקה. הקדוש ברוך הוא ממכה עצמה מתקן רתיעה. הוא לא צריך להביא משחה, ולא צריך להבחיא גזה. איפה הוא עושה את זה? קלה קלות. איפה? על ידי חלום ירד יוסף הצדיק למצרים. מה חלם? שמש, ירח, כוכבים, מעלמים עלומים, והסלעו אותו, לא יכול לדברו לשלום. הוא מגיע, מה קורה? הנה בא לחלומות, על הזה בא, בוא נמכור אותו. למה הוא נמכר למצרים? אתה יודע למה הוא נמכר למצרים? כי הוא בא לחלומות. הוא שולט על החלומות. שולט על החלומות, יורד למצרים. אומר דאס קני, בא לתויספס, ממכה עצמה מתקן רתיעה. איך יצא יוסף מתוך הבור? איך הוא יצא? חלומות. ממכה עצמה, החלומות הכניסו אותך לבור. החלומות יוציאו אותך מן הבור. זה פירוש הדבר. אם אלה הדברים, בוא נאמר רק יסוד אחד, ובזה נסיים. חז"ל הקדושים אומרים, שמה שקרה ליוסף קרה לציון, אני לא הולך עכשיו לקרוא את הכל. חז"ל אומרים, על ידי חלומות, יוסף נכנס לתוך הבור. על ידי חלומות יוסף יצא מן הבור, כך יהיה בעזרת השם לעתיד לבוא. מה? אנחנו אומרים במזמור, מה? בשוב השם מציבה ציון, היינו כחולמים. זאת אומרת, חלום מכניס אותנו לתוך האדמה, אבל החלום מצד שני מוציא אותנו מתוך האדמה. זה היינו כחולמים. רבותיי, אם ככה בוא נקרא, אם אתם רוצים, אני אקרא לכם קטע אחד לכבוד החנוכה. באוצר המדרשים, החולם והשורוק. אתם זוכרים, אני אחזיר אתכם לכיתה א'. חולם ושורוק. יודעים מה זה חולם ושורוק? יפה. חולם איפה נמצא? למעלה. איפה נמצא השורוק? השורוק, באמצע. החיריק, למטה. אז מה יש לנו? שלוש נקודות. הלו, כיתה א', אתם הילקות? מההתחלה. חיריק, למטה. ויש מה יש לך? שורוק? חולום, חולם, לבעלה, אוצר המדרשים. החולם והשורוק, יש בהם תקוותנו ותקוות הקדוש ברוך הוא. מה? הוא בא מתיד הקדוש ברוך הוא לרפא מכותינו, שהנה, אותם בהם חיריק חרקו שינימו. הם חורקים את השיניים שלהם כדי לחסל אותנו. זה החיריק, חרקו שינימו. מה? את השיניים הם רוצים לנגוס בנו. שורוק, שרקו אויבינו עלינו, כמו שנאמר על החיליק ועל השורוק. מה כתוב באיכה? חרקו, מה כתוב? שרקו ויחקו שן. שרקו זה השורוק, ויחקו זה החיליק. אז זה שרקו ויחקו שן. מי זה? כל האויבים שלנו. כמה? 180 אומות הצביעו נגדנו, וארבע בעדנו. חיליק ושורוק וכולם נגדנו. יפה מאוד. אבל מה? ובחולם עתיד הקדוש ברוך הוא לרפא את מחלתנו ולגאול אותנו. שנאמר, בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. לא כחולמים, אלא כחולמים. הכוונה מלמעלה.
עד עכשיו יש לנו חיריק מלמטה, או מקסימום באמצע. אבל שיבוא הקדוש ברוך הוא לגל אותנו, אנחנו נהיה מלמעלה. אומר הספר תהילה לדוד, שמעתי מאבי שיש ג' נקודות חיריק, שורוק וחולם. וכולם מרצים על בני ישראל. פעמים שהם למטה, זה מה זה? זה חיריק. פעמים שהם באמצע, זה שורוק. ופעמים שהם למעלה, זה חולם. וזהו שאמר הכתוב, בשוב השם את ציווה ציון, היינו כחולמים, חולם, אנחנו נהיה למעלה. רבותיי, היינו למטה בשמחת תורה, כאשר באו האויבים ותקפו אותנו. חרקו שן, נשכו אותנו, עשו מה שאתם רוצים. אבל בעזרת השם היינו כחולמים, מגיע החלום של יוסף שהכניס אותה לתוך הבור, אבל אותו חלום הוציא אותו מן הבור. בבת אחת ויריצו מן הבור. כל כך הרבה דם נשפח, כל כך הרבה דם ניקז. מגיע היום של זאת חנוכה, היום שפתוח כל הרקיעים בשמיים, בחינת יום כיפור, בחינת שמחת תורה. שנתפלל כולנו לקדוש ברוך הוא, מדליקים את הנר השמיני, הדלקנו נר שמיני, הנר השמיני מבשר ביאת משיח. בוא נבקש מחר מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנא, שלח לנו משיח צדקנו, שבכל בתי ישראל ידליקו אורות של שמחה, והקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד ואחד די מחצורו, בפרנסה, בבריאות, בנחת, בזרע של קיימה, בשידוכים טובים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ירפא את כל הפצועים, יחזיר את כל השבויים, יביא נחמה לכל אלה שמתאבלים, ונזכה עוד שבעזרת השם, נשמוע כל שופרו של משיח צדקנו, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. ומיכנה בן הקשר מרצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיקח רבה תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חופש למען צדקו, יעדי תורה ויעדיר.